פתאום עבר לי בראש איזו אסוציאציה. אז הנטייה היא להגיד, רגע, זה שטות, זה לא, לא, לא חשוב, עכשיו אני מדבר על דברים אחרים. ואני למדתי להפסיק את עצמי ולהגיד, עובר לי בראש כרגע משהו כזה וכזה, והרבה פעמים התברר שזה בעצם הדברים היותר מציקים והיותר חשובים שצריכים לעלות לדיון.